שלום. שלום. יופי. טוב לראות אותך פה. טוב לראות אותך, טוב להיות בבית. הכל בסדר? הכל מצוין. בסדר. מצוין. תודה רבה על הכל, אני מודה לכם באמת, מקרב לב, וכמובן גם איך אתה מרגיש? איפה? פה היה לך? פה ומאחורה שלו. גם חבור. אבל משהו... יופי, קודם כל שמח לראות אתכם כאן. תודה רבה, אדוני. ואני שמח שהדברים נגמרו כמו כפי שהם נגמרו. פעלתם היטב, בקור רוח, וגם הייתה מחויבות להוציא אתכם, לא הייתה שאלה בכלל. רק שאלה של זמן, ואני שמח שזה מעט זמן. אתה מרגיש טוב להיות בארץ? ירדה לי אבן מהלב, אני שמח להיות פה. אני מודה באמת, מודה לך מקרב לב, והרגשנו באמת, אני ועינת וכל חטיבת בתמ"ח, שעומדים מאחורינו ועושים את כל המאמצים. והרגשנו את זה. יופי. ואני שמח שאנחנו פה. אתם מייצגים את מדינת ישראל, מדינת ישראל לא שוכחת את